אז בעצם אליסיה לובשת את הטרנד המשובץ, הטרנד של הנערות הקולג', הטרנד הלוהט שוב, הנושא של המשבצות, שחור לבן עם נגיעה של צהוב חרדלי כזה עמוק, מאוד מאוד חורפי. סוואטשר אוברסייז, שאפשר ללבוש אותו כמעט מעל כל דבר אחר, הוא יכול להיות גם סמלה, הוא יכול להיות גם מעל טייט או ג'ינס סקיני. במקרה הזה בחרנו לתת לזה קצת טאץ' יותר של סטייל, ובעצם היא לובשת מתחת סמלה, טאץ' רחוב מגניב. הכי סטריט סטייל במיטבו, היא יכולה ללכת את זה בבוקר, בערב, בבית קפה עם חברות. פשוט מושלם, שילוב צבעים מטורף, כחול, אפור, צהוב.